מי לא שמע על זעקת המתמחים, על ההפגנות ועל הכתבות הקשורות למבחני לשכת עורכי הדין. במרוצת השנים המבחנים הפכו להיות קשים במיוחד, וחלק גדול מהנבחנים לא מצליחים לעבור אותם, גם אם הם ניגשים מספר פעמים. איתנו היום עורך הדין יוני רונן, מנכ"ל מכללת סדר דין, שיסבר לנו איך בכל זאת ניתן לצלוח את הבחינה לקראת המשרה המבוקשת. צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים. אני אתחיל בסיפור שקורה לי 3 פעמים בשבוע. אפילו בלי לשאול, יאללה, סיפור. תלמיד מתקשר, היום בבוקר בדרך לפה, אומר לי, יוני, תקשיב, תעזור לי, תציל אותי, אני לא מצליח לעבור את המבחן. מדובר על תלמידים או מתמחים שהשקיעו מהונה ממרצם, למדו תואר ראשון במשפטים, מספר שנים, לאחר מכן עשו התמחות 1.5 שנה, ואז מגיעים למבחן, לא מצליחים לעבור. מה המסלול שצריך לעבור עד שבעצם נחזיק בידינו את הרישיון? אני כבר מחזיקה בו, אבל מה אחרים? אז המסלול שצריך לעבור זה ללמוד אחרת. ואני אסביר למה אני מתכוון. אחד הדברים שאני שמתי לב אליהם בצורה מאוד ברורה, שכאשר לשכת עורכי הדין מפרסמת תוצאות הבחינה, היא מחלקת את זה באופן יזום לשניים. תלמידים שלמדו באוניברסיטאות ותלמידים שלמדו במכללות. והפער הוא 4 ציונים. זאת אומרת, בממוצע, אם 50% מתלמידי המכללות עברו את המבחן, אצל האוניברסיטאות כ-90%. לפני שנה בערך היה מבחן שעברו בו 100% מתלמידי האוניברסיטאות, ורק 60% מתלמידי המכללות, וזאת שאלה שנקראת במוחי, נקראתה במוחי המון המון שנים, ושאלתי עצמי, מה ההבדל? לומדים אצל אותם מרצים, לומדים את אותו חומר, נשאלים אותם שאלות, ובכל זאת הפערים כל כך גדולים. מעניין, אז מה עושים באמת? התחלתי לברר והתחלתי לחשוב. מה ההבדל באמת בין תלמיד מכללה לתלמיד אוניברסיטה? מה המסלול שהאחד עובר והשני לא? אולי תנאי הקבלה? לדעתי לא. אוקיי. לדעתי ההבדל הוא הפסיכומטרי. תלמידי אוניברסיטאות בשביל ללמוד באוניברסיטה תואר ראשון במשפטים צריכים לעבור פסיכומטרי ברמה מאוד גבוהה. תלמידי המכללות לא נזקקים לכך, ולכן כשהם מגיעים למבחן אין להם כלים, אין להם תקינים שיש לתלמידי האוניברסיטאות. והתחלתי לחשוב איך אני מקנה להם את אותם כלים. חקרתי את המבחן, פתרתי את כל שאלות מבחני הלשכה משנת 2011, מעל 2,000 שאלות, חיברתי בעצמי קרוב ל-1,000 שאלות, ושמתי לב למשהו מאוד מאוד ברור. אנחנו לומדים אחרת. מה זאת אומרת? שתמיד לומד באוניברסיטה, במכללה למשל, שהוא מגיע למבחן, חוק החוזים, הבוחן ישאל אותו, ייתן לו קייס, ויגיד לו, מה דעתך? מה הטיעון המשפטי הנכון? והוא מתחיל לנתח, שורות, שורות, כותב, כותב, כותב. כשהוא מגיע למבחני הלשכה, הוא מקבל סיפור קצר, עד 4-5 שורות, ואחרי זה יש מה הדין, ו4 חלופות. עכשיו, הוא שואל את עצמו, מאיפה אני יודע? כלומר, מחשיבה מאוד מורחבת, הוא צריך לצמצם את החשיבה שלו לאופציה אחת נכונה בלבד. זאת אומרת, הוא צריך ללמוד להסיק מסקנות. ואיפה לומדים להסיק מסקנות מטקסט? רק במקום אחד, בפסיכומטרי. אוקיי, וואו, טוב. למה המבחן כל כך קשה בעצם? זאת שאלה שצריך להפנות לגדולים ממני, אבל מה שאני שמתי לב, יש מחלוקת מאוד גדולה בין המל"ג, מועצה להשכלה גבוהה, לבין לשכת עורכי הדין. המל"ג רוצה שכמה שיותר אנשים ילמדו את תחום המשפטים, ולכן הוא פתח את השערים למכללות, תלמדו. שמגיעים... אני לא רוצה עם הצפה של עורכי דין, צריך לשמור על איזשהו איזון. לשכת עורכי הדין רוצה למנוע את זה כמה שפחות. טוב, אני הבנתי שאתה פיתחת איזשהו כלי עזר שעוזר למתמחים לעבור את המבחן, וזה נקרא תבנית אותה. נכון. תבנית אותה. אז רגע, בוא נראה קודם את השקף ואז תסביר לנו. בשמחה. אז בואו נפנה לשקף רגע. הנה, אנחנו רואים אותו על המסך. תסביר לנו מה אנחנו רואים. מה שאני בחנתי וחקרתי היטב, אחרי שקראתי את כל סעיפי החוק, גיליתי שהם מורכבים בסך הכל מ4 תבניות. כלל, חריג, תנאי ונפקמינה. 4 תבניות. כלומר, כשאתה מגיע לשאלה, בשאלת רב ברירה, רב ברירתית במבחן, הסיפור יפנה אותך או לכלל, או לחריג, או לתנאי, או לנפקמינה. מה הדין תהיה התוצאה של אותו כלל. תוצאה של אותה נפקמינה, התוצאה של אותו חריג. ואז כשמגיע תלמיד למבחני הלשכה, ברגע שהוא מזהה את הסעיף או לומד נכון את הסעיף בצורה של תנאי, כלל, חריג, נפקמינה, הוא יודע בדיוק מה תהיה התוצאה הנכונה. ולמה? כי אם שאלו על הכלל, מה יכולה להיות התוצאה הנכונה? התוצאה של הכלל. שאלו על החריג, התוצאה של החריג. שאלו על הנפקמינה, התוצאה של הנפקמינה. אז מה שנותר לתלמיד לעשות זה קודם כל לשנות את צורת הלמידה, במקום לאגור כמות אדירה של ידע. קרוב ל-20 ומשהו ספרים. זה בערך מה שלימדו אותנו אז. בדיוק. לעשות. זה ללמוד בסך הכל את החוקים שבאמת מרכיבים את רוב המבחן. אצלי מדובר על 4 ספרים בסך הכל. שינוי. שינוי, במקום 28 ספרים, 4 ספרים. ולפתור את כל שאלות מבחני הלשכה ושאלות שאני חיברתי, אבל רק בשיטה שנקראת תבנית אותה. כלומר, בכל תשובה אתה צריך לכתוב על מה הייתה השאלה, על הכלל, על החריג, על התנאי, על הנפקמינה, ולמה התוצאה שבחרת היא התוצאה הנכונה.
מדהים. אפשר לשאול שאלה ככה, אולי קצת מסוכנת. מהי מידת ההצלחה של הסטודנטים שלומדים אצלך במכללה? שאלה מסוכנת, אבל. זאת הסיבה שגם יצאתי לדרך. כי אחוזי המעבר, כמו שאמרתי, אצל תלמידי המכללות מאוד נמוך. כן, זה בעצם מקשר אותנו למה שפתחת. נכון, וברגע שאני שיניתי צורת החשיבה לתלמידים שלי, כמו ששיניתי לעצמי, במבחן האחרון, למעט 5 תלמידים, כולם עברו את המבחן. כלומר, באחוזים של 92% מעבר במועד האחרון. השינוי הוא מהותי. המטרה שלי זה להדביק את הקצב של תלמידי האוניברסיטאות בצורת החשיבה. וברגע שאיתרתי צורת החשיבה שלהם ואני משווה אותה לתלמידי המכללות, הוא מגלה שהם לא פחות חכמים. פשוט לא להם את הכלים ללמוד נכון. ועכשיו שיש להם, ניגשים לשאלה בביטחון מוחלט, ביטחון מלא ויודעים לעבור. נסיים באנקדוטה קטנה. לפני חצי שנה עשיתי מרתון, לפני המבחן. למרתון הזה התקשרה אליי תלמידה שלא למדה אצלי, ואמרה לי, יוני, אני רוצה להצטרף למרתון יום אחד בסך הכל. אמרתי לה, בשמחה, הצטרפה למרתון, והיא לא עברה את המבחן, התקשרה אליי, ואמרה, אני רוצה להירשם למועד הבא דווקא אצלך. אמרתי, למה דווקא אצלי? אמרה לי, אצלך ראיתי משהו שלא ראיתי בשום מקום, למדה בחברות אחרות. אמרתי לה, מה ראית? אמרה לי, כשאני הייתי במרתון, ראיתי תלמידים שלך פותרים את המבחן עם כזה ביטחון. כאילו, הם יודעים מה הם עושים. כשאני עסוקה בלנחש ועשות היקשים בין מה שלמדתי לתשובה, אני רואה שהם יודעים לגשת לשאלה, והם יודעים בדיוק את השלבים שצריכים לעבור, באמצעות שיטה תבנית אותה, ולהגיע לתשובה הנכונה באופן מדויק, ואני רוצה להיות גם כזאת. בעזרת השם שתעבור את הבחינה הבאה. היא תעבור. אז עורך הדין יוני רונן, בעלים של מכללת סדר ודין, תודה שהיית איתנו. תודה רבה.